טוב, יש לנו פינה, וכשאני אומר לנו, אני מתכוון ליעל עבדי, שהיא כתבתנו לענייני סביבה וחינוך. אנחנו שולחים את יעל לערים שונות ברחבי הארץ כדי לבדוק מה מצב האופניים שם. מדד האופניים של יעל עבדי. יעל, שלום. שלום חיים ואסף. שבוע שעבר היינו בהרצליה, שקיבלה במדד שלך, תזכיר לנו כמה? 7.5. 7.5, שזה המון. נכון. אז הפעם בדקנו את שבילי האופניים בירושלים, ואני אעשה לכם ספוילר לקראת הציון שנתנו לה, הוא לא טוב. עיריית ירושלים לא ממש דואגת לרוכבי האופניים שלה למקום, ברוב העיר הם נאלצים לזגזג בין המדרכה לכביש. חיים, כתושב העיר, אתה מנסה? לא, נעים לי לקטוע אותה, במקום לשלוח אותה עד לירושלים, באוטובוס בטח. יכולתם לשאול אותי, אני במקרה אתמול יצאתי לרכיבה, ואחר כך אני אספר לך. אוקיי. יש לי הרגשה שהתוצאות יהיו זהות למבחן שלך. אז אפשר להגיד שסיכנתי שם את חיי וחייהם של עוד כמה הולכי רגל, וגם נתקעתי שם במראה של אוטו כשנאלצנו לנסוע על הכביש. אז אם במקרה הנהג שומע אותנו עכשיו, אז אני מצטערת. אני הצטרפתי לנסיעה של מנלין לידמן, בת 27, שחברה בארגון ירושלים בשביל אופניים, וככה זה נשמע אחרי הנסיעה שלנו על הכביש בין המכוניות. ממש עכשיו נסענו תוך הרכבים, היה קצת מסוכן, אני מצטערת אם זה היה קצת מפחיד. רכב ניסה להיכנס לפניי, להתקוף אותי קצת. אני הייתי צריכה להגיד לה, היי, סטופ. ממש צריך ללכת בין המכוניות, ממש בצד ימין, שמאל. אם אתה לא רגיל לזה, זה קצת מפחיד. מלני. כן. אז בירושלים יש בסך הכל בערך 15 קילומטרים של שבילי אופניים, אבל כמעט חצי מהם בתוך גן סאקר, משמשים בעיקר להנאה. כמה? 15 קילומטר? נכון. ואת אומרת שרובם הם לא פרקטיים כדי להגיע, להתנייד בתוך העיר למקום העבודה או ללימודים, אלא בתוך גן סאקר. בדיוק, הם לא מחברים ממקום למקום, שזה פחות מה שאנחנו מחפשים, וגם הרוכבים שפגשנו בדרך. לא דואגים לנו פה הרבה, אז אני נוסע המון על הכביש. אני מתזז הרבה בין כביש למדרכה, בין כביש למדרכה, זה מסוכן. ניר היה קרב את השמעת, אני באמת חושב שאתה אחלה של ראש עיר, אבל בוא תנסה שנייה לראות איך אתה גם הופך את זה למציאות. בשביל זה אני הצבעתי לו, בגלל זה אני משלם לו כסף. אם יהיה שבילים, תהיה הענות. ניר ברקת, שהוא אגב חובב ספורט ידוע. משלם כסף, אני מקווה שבמסגרת הארנונה ולא במסגרות אחרות. עכשיו, כשלא נוסעים בין מכוניות או על הולכי רגל, אז לפעמים אין ברירה אלא לנסוע על הפסים של הרכבת הקלה. עשינו עכשיו משהו קצת בלתי חוקי, נסענו על הפסים של הרכבת. יש הרבה מקומות בעיר שעכשיו אין ברירה חוץ מלנסוע על הפסים. המזרחוב שם צר מדי, זה הדרך היחידה להגיע למקומות, אם לא רוצים להיתקע בכל מיני אנשים עם עגלות ומשפחות. זה לא חוקי לנסוע על הפסים בוודאי, זה גם לא בטיחותי. פחות בטיחותי. ואם כבר מדברים על הרכבת הקלה, אחד הדברים שהיו יכולים לשפר מאוד ולהקל על הרכיבה בעיר, זה אם אפשר היה להעלות את האופניים על הרכבת הקלה, ומשם לרכוב לאן שצריך בכל העיר. אז אנחנו נמצאים בצומת של השוק, ממש ליד תחנה של הרכבת הקלה. אי אפשר להעלות את האופניים על הרכבת הקלה, שזה מאוד חבל, כי הרכבת שהם קנו זה בדיוק אותו רכבת שיש להם בברסלונה. ושם בברסלונה אפשר להעלות האופניים על הרכבת. זה יהיה מעולה אם אני נגיד גרה במרכז העיר, עולה על הרכבת הקלה ל7 דקות ואז רוכבת לאוניברסיטה. זה יהיה נדיר. קצת דרישה זויה הזו שתיסע לברצלונה, לעלות את האופניים על הרכבת. אז מתוך השבילים שכבר קיימים בעיר, חלק מהם באמת מסומנים ומופרדים מהכביש מהמדרכה, אבל חלק ממש לא. למשל, השביל שליד שוק מחנה יהודה, המקום מרכזי בעיר, הוא בצבע אפור בהיר, כשהמדרכה בצבע אפור כהה, וגם אין שום סימון שמדובר בשביל אופניים. אנשים חושבים שזו בעצם המלצה לנתיב שהכי כדאי להם ללכת בו או משהו כזה, וכולם הולכים עליו. בואו נשמע עוד רוכב שפגשנו. אני לא יודע למה, אני לא יודע מה הסיבה, אבל באמת אנשים איכשהו מעדיפים ללכת על השביל שהוא מסומן, כנראה זה משהו פסיכולוגי, שזה הרבה יותר נוח פשוט כשיש סימון, ולא משנה שזה לאופניים. אני מצפצף להם, אני מבקש שיזוזו. אולי אם יהיה יותר שבילי אופניים, אז אנשים איכשהו זה ייכנס להם לתודעה יותר, והם יכירו בזה. שוב, התודעה הזו חשובה מאוד. כן. כן, עוד בעיה בירושלים זה שהשבילים לא רציפים, גם הם נקטעים באמצע, פתאום השביל פשוט נפסק ומתחיל אחרי כמה זמן שוב, וגם הם לא באמת מחברים בין מקומות מרכזיים. למשל דיברנו קודם על השוק, אז קילומטר משם מתחיל השביל, שמגיע רק קילומטר בערך מהתחנה המרכזית. אז שנעבור לציון. מדד האופניים של יעל עבדי. מהו המדד?
אז בעיקר בגלל המחסור בשבילים וגם חוסר סימון והפרדה. עיר הבירה של ישראל מקבלת את הציון הלא מספיק 3.5. 3.5? יואו. חיים, זה תואם את תחושותיך? לא, 3.5 זה קשה, זה קשה. אבל אני גם אתמול רכבתי, לא ידעתי על האייטם הזה, רכבתי דווקא רכיבה די ארוכה של 10 קילומטרים, לדעתי משהו 500. רכבת לא כתחקיר, לא כהכנה לתוכנית היום. וכמו שנאמר, השביל היחיד שנתקלתי בו בדרך זה היה בגן סאקר, זה היה מאוד נחמד לרכוב שם בגן סאקר, אבל זה לא הוביל אותי לשום מקום. אין שבילי אופניים בירושלים, ואתם יודעים מה הבעיה של ירושלים? זה לא שבילי אופניים, זה עליות בירושלים. ניר ברקת, תעשה משהו. תעשה משהו עם העליות. טוב, תגובות. תגובת עיריית ירושלים אומרת כך: עיריית ירושלים פועלת על מנת להגדיל את פעילויות הספורט המוצעות לתושבים, למרות שצריך להגיד שאנחנו לא מדברים על ספורט בהכרח, אנחנו מדברים על פרקטיקה של התניידות. מילא, מסקר שערכה העירייה עלה כי רכיבה על אופניים הינה פופולרית ביותר אחרי הליכה, ולפיכך החלה העירייה לעודד רכיבה על אופניים ולפתח את התחום בעיר. העירייה הכינה תוכנית אב לשבילי אופניים המכילה תכנון מערכתי עקרוני המציע תוואים לשבילי אופניים ברחבי העיר והנחיות תכנון המתאימות לתנאים של עיר ירושלים. כמו כן, התוכנית מחולקת ל13 פרקים אשר מתייחסים למדיניות, למטרות, לאמצעים, להיבטים וכו' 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 וכו'. חלקם יוצאו לביצוע כבר בחודשים הקרובים. את המילה מכרז לא שמעתי. נכון. מדהים. ובעירייה גם מציינים כל מיני שבילים שיש פה, אבל כנראה שזה לא מספיק. עוד, תגובת סיטיפס על כך שאי אפשר להעלות את האופניים לרכבת הקלה. סיטיפס אומרים, על פי הנחיות משרד התחבורה, מותרת העלאת אופניים לרכבת הקלה רק כשהם מקופלים ומאוחסנים בנרתיק המיועד לכך, זאת בדומה לאמצעי התחבורה הציבורית האחרים בארץ. כלומר, הם מעבירים את הכדור למגרש של משרד התחבורה, והנה תגובת משרד התחבורה: בעקבות הביקושים הגבוהים לשימוש ברכבת הקלה, אין אפשרות בשלב זה להעלות אופניים פתוחים לרכבת, היות ואלה יבואו על חשבון מקומות עמידה לנוסעים. עם זאת, משרד התחבורה ממשיך לבחון אפשרויות שונות להכנסת אופניים לרכבת הקלה, ובכוונת המשרד לאפשר זאת בעתיד. מה עם שעות השפל של הרכבת הקלה? אולי שם יהיה מקום. אולי שם. ומה זה נרתיק הזה שצריך להכניס לתוכו את האופניים? זהו, אני ראית פעם נרתיק לאופניים? מודה שלא. מודה שלא. בלבלו עם משקפיים. אני אגב לא הייתי מסתבך. משקפיים אפשר לעלות לרכבת רק בתוך נרתיק. לא הייתי מסתבך עם סיטיפס, לך תדע, יגידו לך אתה צריך לדעת גם על האוויר ועל הבלפים ועל ה... לא הייתי עולה עם אופניים לרכבת. יאללה בעלי, כתבתם לנו סביבה וחינוך. שבוע הבא תחזרי אלינו מעיר אחרת בארץ. נתפגש. תודה.